היא נוראית וזה, אבל לא אכפת לי. אני לא חיה למען הילדים, אני חיה קודם כל בשביל עצמי. אחר כך הילדים שלי, קודם כל אני בעדיפות ראשונה, ואחר כך הם, ואחר כך כולם. זאת המנטרה שלי בחיים, זהו זה. סבבה, אז אני אשאל אותך שאלה, אם אני פה ואני את כולכם אשאל. בכיף. אם יש לכם איזה אישו, איזה עניין, זה הזמן להשתמש בי. כי אני פה בזמן קצוב, למרות שאני מתחינתי נשארת פה עד הפגישה הבאה שלי, ב-5. אז יש. אני מבין שביטלת את ארוחת צהריים. לא, לא. זה גם פגישת יורס, כן. כן, לא, לא, נכון, אתה צודק. אופס, טעיתי. בסדר. אז אם לכל מי שיש אישו מסוים ומרגיש מספיק נוח לפתוח, זה פה הזמן והמקום לעשות את זה. אז א', אני מודה לך על השיתוף שלך, אבל אם יש לך איזה אישו שאני רוצה לפתוח, זה הזמן. את אמרת קודם שאת, שדיברת על אנשים שהם טובים לחיים שלך, כמו אנרגיות, אז אני לאחרונה גם עשיתי את זה. ומצד אחד אני מרגישה כאילו רע עם עצמי, כאילו שאני כאילו נפנפתי אותם מחיי, כי הם לא עשו לי טוב, אבל לא תכנסתי להם יותר מדי. כאילו, כמו שאני אומרת, אני חיה, כאילו, אני עושה מה שטוב לי ומה שכאילו נראה לי לנכון, כאילו, עם אנשים שטוב לי בחיים. אבל מצד שני, כאילו, אני אומרת, כאילו, אני לא שאני מנסה לרצות אותה, ממש לא, אני לא מנסה לרצות אף אחד. אבל אני אומרת, איך זה נתפס בעינייך, לא בעיניי, כי אני עוד לא יודעת איך זה. איך זה נתפס בעינייך שכשהחלטת לעשות את זה, איך עשית את זה? לא נפנפתי אותם, כי אני לא מעליבה אף אחד, וכל נשמה חשובה בעיניי, אז אני, במידת היכולת שלי, לא אפגע ברגשות של אף נשמה. אם מישהו מתעקש לפגע מהקיימות שלי בעולם הזה, סבבה, אגוזים. אבל אני באופן מודע לא אעשה את זה. אז אני מפיידת, כמו שאמרת מקודם, לא כל אחד ראוי לכנות שלנו. אז אני מפיידת, ואני מתחילה שלא יהיה לי זמן, לא יהיה לי זמן, לא, אין לי זמן, אין לי זמן, וזה נכון, כי יש לי זמן לדברים שאני רוצה, לא לדברים שאני לא רוצה. מה, אם זה מישהו שהוא אבא שלך, שלי למשל? מה? מה איתו? אין לנו שדופק ברקסים. שהוא בדרגת... דופק ברקסים, ואת רוצה לעוף, והוא ברקס, מציאות ברקס, ברקס. אז אני הייתי אומרת לך שאת פשוט משתמשת בו לברקסים, שאת פשוט, הוא קבלן משנה של הברקסים שאת לא מעיזה. לא, הוא מעיזה, הוא פשוט מאלה שפארטי בוקרים, שאת אומרת, יש, אני מוריה, יש, יש. אנשים הרעילים, יש ספר כזה. אז א', את לא יכולה, אז רגע אחד, אני יודעת דבר אחד. לא, את לא יכולה לפייד, את לא רוצה לפייד, זה אבא שלך, דקה. טוב מאוד שאת מעלה גם את האישו הזה. ובעניין הזה, את פשוט יודעת למי כן לספר, למי לא לספר. לא לכל אחד אנחנו חייבים לספר ולשתף הכל. כשאת יודעת, אני אספר לך סיפור שבדיוק ידגים לך את העניין. כשאני התגרשתי מאבי ילדיי, אני עזבתי לו ספרותית ומילולית ומעשית וילה בהרצליה פיתוח ודירת פאר במנהטן, ויצאתי בלי כלום עם שני הילדים שלי לעולם. אח שלי אמר לי כמה עולה טלפון, חשמל, עניינים, you can't make it, אמרתי, I will. ועשיתי את זה כדי שאני לא אריב איתו ושהגט יהיה מה יהיה. עברתי לדירה בתוכנית למד, דירה שכורה, כי לא היה לי אפילו כסף להשכיר דירה בהרצליה פיתוח, והייתי צריכה לעקור את הילדים שלי מהבתי ספר, מהחברים שלהם, לתוכנית למד. זה לא שכונת פחונים, אבל זה לא הרצליה פיתוח. ואני זוכרת שיצא אז יומן בית שלי, שהרווחתי עליו או 16,000 דולר או 16,000 שקל, אבל 16,000 משהו. ואני את כל הכסף שמתי בדירה שכורה שאני שיפצתי אותה, בעל הדירה הרשה לי, כי אני עשיתי חשבון שאם אני אקום בבוקר ואני אראה יופי בעיניים, יהיה לי כוח להרוויח כסף. אם אני אבוא ואני אראה ג'יפה, הלך עליי. זה כל אחד יודע, what makes the clock tickles. אצלי זה היה הסיפור, וזה טוב שבן אדם מכיר את עצמו. מה, איזה עשב הוא צריך לאכול בשביל להביא חלב. אז שים מה שזה נכון. אז בקטע הזה, אחרי, אני הייתי בטוחה שאני אגור שם 5 שנים, כי זאת הייתה דירה להשכרה, והוא קשוט הרשה לי לשדרג לו את הנכס, לא השתתף חלילה,
ואני גם מכרתי לעצמי את הסיפור, שכמה שעלה לי השיפוץ, מתחלק לחמש שנים, מתחלק ל-12 חודשים, מתחלק לחודש, כאילו, כדי שאני אהיה בראש שלי, למה בעצם, רק בטיפה סכום קטן יותר כל חודש על הסחירות, זה בעצם אני משדרגת לעצמי ככה את החיים. לעשות את הסיפור קצר, בסוף השנה בן אדם החליט שהוא מוכר את הדירה הזו שלו, למה לא? עכשיו היא ממש משופצת טוב. והוא רצה על זה 360 אלף דולר, שאני זוכרת שממש לא היה לי אפילו, מעבר לסקופ שלי, מעבר לתקרת זכוכית של אז, של מה שהייתי אז. ואני החלטתי לעשות מעשה, ועם ביצים גדולות כמו שיש, ללכת לבנק ולבקש משכנתה על כל הסכום, וללכת ולקנות דירה, ולהחזיר את הילדים שלי לבתי ספר ולחברים שלהם. והייתי, הסתכלתי על כל מיני דירות בהרצליה פיתוח. אז איפה אגב כתבת? סתם לסדר את הראש בציר זמן. כתבת איפה? ואז בידיעות אחרונות. בידיעות אחרונות. עודת א' כן, כן. האלף זה היה איציק, שזה היה כאילו הפרה שהקרבתי לפירנה בנהר, כדי שהעדר יעבור בשלום. אז זה היה א', שנתתי כבוד לאבא של הילדים, כדי שיפסיק לאכול לי את המוח, כי זה גם חלק מהבן אדם שאני הייתי פעם, כן. אז כן, אז בקיצור עובר זה היה, אני הייתי מבשלת והייתי נותנת לו לטעום, ואז הוא היה מביא לי פידבקים, שנינו כתבנו, אמר הזבוב לשור, חרשנו, אז הוא השתתף, בסדר, זה שלי, זה הכל שלי, הוא לא אשם בכלום בעניין הזה. בקיצור, אני הייתי מביאה את אח שלי שיראה דירות ויביע את חוות דעתו. והוא היה רואה דירה ומסביר לי למה הדירה הזאת לא טובה ולא טובה ולא טובה. כשהגיע הזמן וראיתי את הדירה הזאת שהיום, אני גרה עד היום בה, וידעתי לא להזמין אותו, שלא ייתן לי שום ייעוץ ושום כלום. זאת אומרת שדברים שאני רציתי שיתורפדו, רק אני לא היה לי את העוז להגיד לא, לא, נה, נה, הבאתי את הקבלן משני אח שלי שיביא לי מה שנקרא ביקורת תיאטרון קטלנית על הדירה, וכשאני רציתי את הדירה, פתאום לא הזמנתי אותו יותר. כאילו, ידעתי לבד, לא הייתי צריכה את הייעוץ שלו. אז לצורך העניין, למדר. את יודעת בדיוק למי את מספרת ולאיזה מטרה. מה שאני אומרת, להיות ישרים עם עצמנו, זה לספר לעצמנו את האמת שכשאנחנו מטרפדים, אז א', אנחנו עושים את זה עם קבלני משנה, זה הוא, זה אי, זה הם, זה המצוק הפיסקלי, זה כל מיני אמא ואבא, למה, למה לא? במקום להגיד, אוקיי, אני כרגע לא יכולה, אני כרגע לא בשלה, אני כרגע מפחדת, זה לא לא, זה עוד לא, whatever. תראה את המקרה שלו, אם בנוסף לפחדים שלו, גם אבא שלו, אמא שלו, מישהו ממש קרוב, אומר לו בטלפון, אתה צודק, מה, יש מילונים כמוך. על זה אני מדברת, שודדי האנרגיה האלה, שנוגעים בדיוק בנקודה של... לא, לא, אני מדברת על לקחת אחריות ולהבין שהכל זה אנחנו. זאת אומרת, הכמות כסף שיש לנו בבנק זה אנחנו, והסוג בן זוג שיש לנו, או בת זוג, זה אנחנו. הכל באנחנו. זאת אומרת, אם אני רוצה שהחיים שלי יהיו יותר טובים, אני משכללת את עצמי הבן אדם, ואז פתאום, כי החיים הם מהבפנים החוצה, לא מהבחוץ הפנימה. הבניין הכי גדול, קודם כל היה הרעיון בראש של הארכיטקט, ואחר כך היה הסקיצה על הנייר, ואחר כך הוא נהיה בחוץ. זה קודם בתוך עצמנו. וכשאתה דיברת על התמיכה של הסביבה וזה, אז למשל, כשאנחנו רוצים לרצות, ואנחנו חושבים שאנחנו צריכים, לא בהכרח שזה הסיפור שלך, אבל זה נזכרתי בגלל העניין של התמיכה. כשאנחנו מבקשים תמיכה, אז אנחנו בדיוק אפור, זה כמו קודם לתקוע את החץ ואחר כך לעשות את העיגול סביבו כדי שהוא יהיה בדיוק בצנטרום של, של העניין. אנחנו קודם רוצים משהו, ואז אנחנו מוצאים לנו את האנשים שתומכים לרעיון הזה, בדיוק, במקום הפוך, כאילו ללכת לכל הפארטי פופרס. אני ראיתי, יש פה אנשים שכאילו, בהצבעה כזה, שכאילו, כשאמרו שהם באים ללמוד כתיבה וזה, שהסביבה הקרובה, חברים, משפחה אמרו, למה אין בזה עתיד, אין בזה פרנסה, אין בזה חבל על הזמן. ואפרופו העניין הזה של אין בזה עתיד, אין בזה פרנסה. זה מה שאנחנו נספר לעצמנו, אנחנו נצדק. נצדוק, נצדק, איך אומרים? נהיה צודקים. מה שנספר, כל סיפור פנימי, אם אני אומרת לעצמי שאני יכולה, אני אהיה צודקת, ואם אני אומרת לעצמי שאני לא יכולה, גם אני אהיה צודקת.
ובעניין הזה אני זוכרת, גם כן סיפור מכונן, אני כתבתי בידיעות אחרונות, עברתי לזה מהעולם הזה, וגם זה סיפור נחמד שאני אספר. הייתי אז נשואה לאבי ילדיי, והוא היה פלייבוי ידוע בזמנו, עם ספידבוט ועניינים ובלגן, ובמסגרת ה-High Society שניהלנו אז, אז הגענו לכפר של רפי נלסון, שזה היה מקום נורא נחשב ונורא אין פעם, ובת 24 הייתי אז, וכולם היו באים שם, כל מי ומי וזה. בטאבה, לא? מה זה? כן, כאילו, הכפר של רפי נלסון. זה היה צורסה. מה? זה היה נכון. אז היה שם אורי אבנרי, ואורי אבנרי היה בעלים של העולם הזה, שהיה עיתון מאוד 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 מגניב וקול כזה. מה זה? נועז. בועד ונועז לזמנו. ואני ניגשתי, ואני מאוד אהבתי את העיתון הזה, ואני ניגשתי לאורי אבנרי, ושאלתי אותו בשיאתי מאוד, והוא כמובן, כאילו, מה, אני ניגש אליו בגלל שהוא היה בעל העיתון, הוא מיד ניגש אליי, כי אני הייתי חת יחל, ובגד ים שרוק זהב, אז בכלי, אז, והכבים. אז שאלתי אותו, תגיד, אני מתה על העיתון שלך, אבל למה אין לך בעיתון שלך כזה מדור מגניב כזה, שכולם ייהנו לקרוא אותו ויהיה כיף כזה, מדור ממש כיפי, זה היה הגדרה. עכשיו, אני תיארתי לו מדור שאני רציתי לקרוא, פשוט לא היה בשום עיתונות. והוא אמר לי אז בקול המענפף שלו, תכתבי, תכתבי. ואני לקחתי את זה אחד על אחד, ופשוט כתבתי ושלחתי לו את זה, ופשוט המצאתי ז'אנר, ממש ככה, בגלל שאני המצאתי משהו שאני רציתי לקרוא ולא היה. אז שלחתי לו, והשאר היסטוריה, כי הוא פרסם את זה, והוא גם עשה סקר, איך הקוראים אוהבים את זה, וזה היה, וואו, איזה טונה של פידבקים מדהימים, ואנשים בתקופה מסוימת היו, חשבו שזה דן בן אמוץ בפסבדונים כותב את זה, וזה היה מאוד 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 מצליח, מכיוון שזאת הייתה שפת דיבור, שפת בני אדם, במקום, בניגוד למיליציות שהייתה פושה, אז אני אגיד בעיתונות. ולימים, כן, לימים נסעתי לפריז. סליחה, פוס, שאני לא אוהב את הסיפור, תודה רבה, אני לא רבים, אני אראה את ההמשך. הכל טוב, מאמי, אני יודע, הכל בסדר. הפסד שאלה. אז בקטע הזה נסעתי עם אבי ילדיי לפריז, ובדודה שלי יצא אז עם יורש העצר, המספר קטן מאוד לשושלת הצרפתית, שרל דה ארנברג קראו לו, והוא היה מחזאי, והוא שאל, מה אתם רוצים לראות? אז אמרתי לו, הכפרייה שבאה העיר, אמרתי, אני רוצה לראות לייב שואו. לייב שואו זה לראות זיונים על הבמה, אם מישהו לא הבין. אז זה היה נראה לי, וואו, כזה שיא הדקדנס שרק יכול להיות. עכשיו, הבן אדם לא דמיין לעצמו שאני שחקנית ספסל, ואנחנו כאלה לא מתוחכמים, שאנחנו כולה רק באים להציד. והביא אותנו למועדון של סווינגרים כזה, של בחוץ עם פלות ולינקולן ומרצדסים ויגוארים. ואני ראיתי שם בפנים, בתוך המועדון הזה, שאנחנו מקבלים, כאילו, הוזמנו לארוחת ערב. מה זה מפוארת? מלצרים עם כסיות וכאלה, אתה יודע, כדורי כסף כאלה גדולים שמידה. ווואי, את רואה, זאת היורשת של הטבק, את רואה, זה היורש של העיתונות, זה כאילו כולם שם מליאנים ומליאניות וכאלה, שזה לא דיבר אליי, כי זה היה של האירופה. שערוריה של מונה זילברמן הייתה הרבה יותר טובה בשבילי מכל יורש של עיתונות שם. אז מה? מונה זילברשטיין, כן. כל הכבוד. אז גוגל. אז בשעה מסוימת אמרתי לו, תשמע, הבטחת לי לייב שואו, אני ב-12 הופכת לדלת. וכולם אכלו שם בפיות קטנים ובמפיות ובסקו מכסף. אז הוא אמר, אין בעיה. ואז שילמנו את החשבון, וכאילו חשבנו, אנחנו הולכים לצאת, אבל אנחנו עברנו לאיזה חדר אחר. שזה היה פשוט מדהים, איזה סדום ועמורה שמה, על קורסאות ועל פופים ועל שולחנות ביליארד, כל האלה שאכלו עם פה קטן ומזנגות, התנקנקו שמה למוות, כאילו לא, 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 אין דברים כאלה.
ואני כאילו וואו, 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 כזה, היה לי סבר את הפלאות. ו...